אני ביפו ועושה סיבוב בעיר, כנוישר שאת עצמו עוד לא הכיר, מבקש לי למצוא את הטעם המתוק, תחליף לבייס המדרש הרחוק. ואז ניגש אליי סטלן על אופנוע 70 סמ"ק, ובפיו חיוך כה מתקתק, בוא אליי לטעימה, ככה הוא אמר לעצמו פיזם וכך הוא שר. רש"י זה המתכון לחיים המאושרים, וכך אני צועד אל האמת, עליה אני מת ולעצמי אזעק, מכאן יבוא עזרי. תוך דקות ספורות הגענו לשער הישיבה, ופי נפער בתדהמה, סנוקר ופלייסטיישן לצד לימוד גמרא, ועל הרב סופים בנשמה. זרקתי את האייפון וחדלתי מעוון, התמכרתי מהרגע הראשון, טחנתי סוגיות וחרשתי ים שיחות, ולעצמי שרתי את הפזמון. רש"י זה המתכון לחיים המאושרים, וכך אני צועד אל האמת, עליה אני מת ולעצמי אזעק, מכאן יבוא עזרי. ואז עברתי שוב ביפו, כמובן באישור הרב, וראיתי נער מאוכזב, כשקלחה לה השיחה הופנהו אל הרב, ומצאתי את עצמי עומד נדהם. כן, זהו בנו של הבחור שבעבר אותי הציל, יש סיבה הוא מסובב, הרב הסביר. כעבור יומיים או 3 הוא שר בשמחה את השיר שלי של הישיבה. רש"י זה המתכון לחיים המאושרים, וכך אני צועד אל האמת, עליה אני מת ולעצמי אזעק, מכאן יבוא עזרי. צועד אני ביפו ומרגיש ניכור לעיר, כתלמיד חוכם שאת עצמו כבר מכיר. מצאתי לעצמי את הטעם המתוק, זה הבייס מדרש שברמות.